מי יודע דרך השכול? נוחת לפתע, מבקיע חומת הבית, מבעד לדלת חותר. אינו מבחין בין אבא לאימא, בין אח לאחות, בין בן לבת, אותם כואבים, דואבים, בודדים, משאיר. אין לו מעצורים, אין לו רחמים, מכה, הוא מצליף, הוא שובר. מי יודע דרך השכול? את המאור בעיניים הוא מחבא, הוא צובע את השיער בלבן, משאיר קמטים על הפנים, הוא חודר כליות ולב, מחרסם, פוצע, מכאיב. דרך השכול, מי יודע, פורץ בסערה, משבית כל שמחה, מרבה תהיות. למה ומדוע בלילה וביום אינו נותן מנוח? גם אם נעלם ולא נראה אותו יותר, הוא שוכן בחדרי הלב ואינו יוצא אף פעם. מלחמת העצמאות, מלחמת השחרור. המלחמה החלה מיד לאחר קבלת תוכנית החלוקה של האום בכ"ט נובמבר 1947, והסתיימה רשמית ב-20 ביולי 1900. אני בני. נולדתי בישראל בתקופת מלחמת השחרור. ב-1948, שקמה מדינת ישראל, גרתי עם הוריי ושלושת אחיי הצעירים ביפו. גרנו בבית ערבי שננטש על ידי דיירה וערבים במנוסתם בעת כיבוש העיר בידי יחידת האצ"ל וההגנה בזמן מלחמת השחרור. בלילה קר אחד, ב-29 לאוקטובר 1956, נשמעה באמצע הלילה צפירת אזעקה ברחבי מדינת ישראל, אשר הכריזה על מלחמה נגד מצרים ועל סכנת הפצצה מהאוויר. כילדים לא ידענו במה מדובר ומה הרקע למלחמה. הופצו שמועות על בעיות בתעלת סואץ שבמצרים ושהערבים מבקשים לזרוק אותנו לים. הייתי אז בכיתה ה', ובימים שלאחר מכן המשכנו את לימדנו בבית הספר. כשברקע המלחמה. מחנכי הכיתות הסבירו לנו את הרקע למלחמה. נאמר לנו שצה"ל, צבא צעיר, ועדיין לא מאורגן, ויש מחסור בציוד חורפי. ביקשו שכל משפחה תתרום ככל האפשר ציוד מתאים כדי לשלוח ללוחמים. ההתלהבות הייתה עצומה. אספנו כל שניתן מהבית. האמהות והסבתות שרגו במו ידיהן סוודרים, כפופות לידיים וצעיפים לחיילי צה"ל, וצירפנו יחד גם ופלים, שוקולדים ושמיכות. המלחמה נסתיימה בניצחון שלנו. אנחנו שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אותה בלורית שיער, אותו חיתוך דיבור, מה יש לומר? אין, אנחנו מאותו הכפר. אנחנו שנינו מאותו הכפר, שדה ירוק בפער בשים ובשדרות אהבנו את אותן הנערות, אבל בסוף אמרנו אין דבר והכל נשאר בתוך הכפר. ברחנו אל אותם המקומות, הלכנו אל אותם המלחמות, נחלנו
Thank you.